עמי השלום. שלום. בעצם אפשר לומר שאת עוסקת בסיפורי חיים מקדמת דנא, שזה אחד הנושאים שהכי הכי מעניינים אותך בעולם. נכון, נכון. כבר 50 שנה בערך. ו50 שנה, זאת אומרת, אם נגיד את נושא השיח שלנו כאן, סיפורי חיים כמענה לאתגרי הזקנה, אפשר בעצם להתייחס לסיפורי חיים כמענה לאתגרי החיים. מה, נכון. מה, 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 איך הייתה ההתחלה שלך? איך בכלל נשאבת לעניין הזה של סיפורי חיים? זה היה תוצאה של מלחמת יום כיפור. לכן גם קל לי להגיד 50 שנה, למרות שזה כבר 52 כמעט. כי עד אז אני הייתי חוקרת פסיכולוגית מקובלת, זאת אומרת בשיטות מקובלות. וזה אמר להפוך כל דבר למספרים, לסטטיסטיקה, למדוד. ובמלחמת יום כיפור אני עברתי איזה זעזוע בתודעה שלי, ואמרתי לעצמי שהדבר המעניין בעצם והנכון לעשות זה להקשיב לסיפורים של אנשים שחיים במדינה שלנו, ונלחמים שוב ושוב, ומגדלים בנים שילכו לצבא, ומה כל הפסיכולוגיה שעסקתי עד אז בעצם מעניינת או חשובה. וככה התחלתי לראיין, אה, כשבעצם פניתי לבחורים, גברים שהיו במלחמה, או נשים שהייתה להם איזה קרבה, חלק מהם היו להם אבדות במשפחה וכך הלאה, וביקשתי שיספרו לי על החיים ועל המלחמה ומה זה עשה להם. אז ככה בעצם התוודעתי לרעיון באלף ולנושא הזה של הסיפורים החופשיים מכבלים של שאלון וסטטיסטיקה, הסיפורים האמיתיים שיש לכל אחד מאיתנו. יש לי שני דברים להגיד על זה כרגע. האחד הוא שבעצם השאלה ששאלת לפני 50 שנה, שהביאה אותך לעיסוק בזה, היא פתאום הכי אקטואלית בעולם. זאת אומרת, השאלה שיצאת איתה לדרך, היא שאלה שאפשר לצאת איתה לדרך מחדש. זה נכון שזה נורא, זה פשוט נורא לחשוב על זה. ו... אבל בהמשך דרכי אני חקרתי סיפורי חיים שגם לא נוגעים למלחמה. למשל, יש לי מחקר גדול על נשים ישראליות שחיות בהרכב משק בית לא קונבנציונלי. זאת אומרת, זה לא איש ואישה נשואים עם הילדים הביולוגיים שלהם, אלא כל ההרכבים הרבים שהמאה שלנו בעצם מגלה לנו. אז כשאני אספתי את החומר לקראת שנת 2000, זה עוד לא היה כל כך נפוץ. וישבתי עם נשים שאחת הייתה אם חד-הורית בגלל שזה גבר, קיים איתה יחסים ועזב אותה, ואחת הייתה אם חד-הורית כי היא הרגישה שהיא מתקרבת לגיל 40, והיא חייבת להיות קודם אימא, אז היא הלכה וסידרה לעצמה תרומת זרע, וכל מיני סיפורים כאלה. המלחמה נכנסת בכל פרק בחיים שלנו, אבל זאת לא הייתה המטרה. ברור. עכשיו, זה מעניין שעברת מהספר שכתבת בעקבות מלחמת יום הכיפורים, עברת לספר הזה על נשים שחיות. מה הייתה האסוציאציה שהובילה אותך אליו? הייתה שם, כשעבדת על הספר הזה, זאת הייתה איזושהי נקודת מפנה מבחינתך? לא, לא. לא, זאת הייתה אחת מהעבודות בסדרה של הרבה עבודות, שכל פעם
איכשהו כמו מגנט, נמשכתי לאיזה עניין שנראה לי מעניין ובולט כרגע בחברה הישראלית, הרבה פעמים עניין חדש. אז פה זה היה המשפחה החדשה. כן. אחר כך היה לי ספר על עוני חדש, על העובדה שיש הרבה אנשים שיש להם מקצוע ויש להם השכלה, והם בקושי מצליחים לגמור את החודש. אז בעצם אני משתמשת באיזה מחושים כאלה לחברה הישראלית, ומוצאת עניינים שנראה לי ששווה לפרק אותם, לברר אותם, והדרך שאני